אנחנו נשמע עכשיו את סגן אלוף פלד. החל מתאריך רביעי שישי נמצאתי בשדה תעופה מגידו בכוננות לתצפית אוויר. בתאריך שישי לשישי בשעה ארבע לפנות בוקר קיבלתי פקודה לעלות לתצפית אוויר עם מטוס דרור ובו היה ממותקן GRC עבורי. לקחתי מעוד שני מפקדי סוללות כאשר הופענו באזור עמק החולה, ראיתי את התמונה הבאה. כל עמק החולה בוערת. ראש פינה בחלקה המערבית מופגזת. היישובים דן, שער יישוב וגדות מופגזות. זה עשה להי כמובן רושם לא הכי סימפטי. בינתיים קיבלתי פקודה באלחוט ממפקד תותחנים פיקודי להשיג כל מטרת אויב שהיא פעילה, במיוחד סוללות ארטילריה. בפקודה גם קיבלתי את סוללות ג' ד' ממחמת 334 ואת גדוד בינוני מתנאיה 871 ואת הגדוד שלי, גדוד 402. לא הייתי בטוח שאת המבצע שתוכנן בפיקוד טבון יבצעו. אי לכך, ראיתי לעצמי חובה לעשות את המקסימום על מנת לרשום פרק בתולדות התותחנות בפיקוד צפון. מה גם שראיתי חובה לאפשר ליחידות לי הסדירות לעשות את מיטב, את מירב העבודה. התקשרתי באלכות עם סמג"ד 334 ושאלתי על איזו מטרות הסוללות שלו מוצבות. התשובה שקיבלתי שסוללה אחת מוצבת על תנוחיילה וסוללה שנייה על סוללת מרגימות ליד בניאס. הוצאתי פקודה מקבילה לשתי הסוללות תוך שניות הימודי ומוכן על המטרה. ואז התחלתי להפעיל את סוללה ד' על נוכליה. לאחר תיקון של ימין המאה, ירד המטח הסוללתי על קבוצת הבתים הדרומיים של הכפר. נתתי פקודה לאותה סוללה לראות חמש דקות קצב חמש. לאחר זאת, תיקנתי את האש ימינה מאתיים על החלק הצפוני של הכפר. המטח היה במטרה, וגם על המטרה זו הפעלתי חמש דקות קצב חמש. ראוי לציין שכבר נוכלה פעל כל הזמן נגד היישוב דן. במקביל נתתי פקודה לסוללה ג' מגדוד 334 לראות מתח ביקורת על סוללת המרגימות, שגם היא הייתה פעילה. תיקנתי את האש בפחות מאה והורדתי על מטרה זו מכת שיתוק של חמש דקות קצב חמש. סוללת המרגימות של האויב הפסיקה לפעול, כל השטח סביבה נדלק והיו התפוצצויות. בהמשך נתתי לאותה סוללה ג' פקודה של שמאלה 200-400 פחות כנקמה אישית על הפגזת ראש פינה והיישובים בהתאם למדיניות ראש הממשלה. הפעלתי מכת שיתוק על כפר בניאס חמש דקות קצב חמש. לאחר שהאש הופסקה, כמובן האש שלנו. המשכתי עם אותה סוללה על מוצב המשטרה שנמצא על יד כפר בניאס. כאשר גמרתי את התיווח, ניתנה לי פקודה על ידי מפקד תותחנים פיקודי להפסיק את האש בגזרה זו, היות והוא זקוק לאותן היחידות. המראה מתצפית אוויר היה כביר, ראיתי את כפר נוחלה ואת כפר בניאס כולן בוערות. דאגתי גם לזה שהיחידות יכניסו תחמושת זרחן על מנת שהעבודה תהיה מושלמת. לאחר זאת התקשרתי עם גדוד 871 וציינתי לו סוללה בינונית שהייתה פעילה באזור מסעדה. בגמר התיווח הפעלתי עליה אש לתכלית שהייתה ילאה ביותר. המשכתי עם אותו הגדוד וציינתי לו סוללת תותחים באזור סחיח שאם היא הייתה פעילה ונראו בבירור רשפים בגלל היותה סגורה בתוך מחציבה. לאחר שלושה תיקונים פגעתי במטרה ועברתי לאיש לתכלית. הפגיעות והאפקט היו מצוינים. בהמשך עם אותו גדוד יריתי על סוללת מרגימות בחלקה הדרום-מזרחית של קאלה לאחר שנתתי שני תיקונים המטח פגע בסוללה ועברתי לאש לתכלית והפגיעות היו מצוינות. ראיתי לעצמי חובה למסור דרישת שלום חמה מחיל התותחנים למוצב תל אל-חמרה. פקדתי על גדוד 871 לפתוח במטח גדודי על תל אל-חמרה. זה לקח מספר דקות עד שהגדוד הודיע מוכן בגלל הצידוד הגדול. ברגע שקיבלתי הודעה שהגדוד מוכן פקדתי פקודת אש והמטח נפל על חלקו הדרומי של המוצף. עברתי ישר לאש לתכלית, וגם מוצף זה קיבל את חלקו על חשבון העבר. באותו זמן קיבלתי פקודה באלכות ממפקד תותחנים פיקודי לעבור לגזרה המרכזית. היות ושם ארטילריית האויב פעילה ומפגיזה את היישובים. קיבלתי גם ציון שאזור המטרות, זאת אומרת צוללות האויב, נמצאים באזור יהודיה. אגב, לי היה ידוע עד פרוץ המערכה שנמצא, שנמצאת שם סוללת אויב אחת. לאחר שסיירתי בגמר הקרבות באזור הזה, ראיתי שם שלוש סוללות בינוניות 130 מילימטר פרוסות בגזרה הזו. התקשרתי עם גדוד 402, שזה הגדוד שלי, היה ידוע לי שהסוללות מוצבות מראש על שלוש מטרות, האחת יהודי, השנייה על סוללה בינונית דרום-מזרחית ממחנות עלייקה, ועל סוללה בינונית מזרחית מעין סמסם. כאשר הגעתי לגזרה ראיתי את הסוללה מיהודיה יורה ואת הסוללה דרום מזרחית מעלייקה, כמובן גם כן. כמו כן ראיתי סוללה ארטילרית שנכנסת ופורסת צפונית מ... אדרבה. פקדתי על סוללה ג' מגדוד 402 לפתוח באש על סוללת התותחים ביהודיה. במטח ראשון הסוללה הייתה במטרה, הפעלתי עליה אש לתכלית והמשכתי לרכז את סוללות א' ב' מגדוד 402 על הסוללה הדרום-מזרחית של מחנות עליקה. לאחר תיקון אחד המטחים של הסוללות היו במטרה. עברתי לאש לתכלית. בגמר אש לתכלית העברתי שתי הסוללות האלף-בית מגדוד 402 על מטרה 6176. פקדתי על מתן גדודי, שתי הסוללות היו במטרה ונתתי אש לתכלית. באותו יום גם ציינתי ודיווחתי על תנועות אויב ועל ריכוזים, מטרות שהותקפו על ידי מטוסי חיל האוויר באותו יום. כך גם דיווחתי במשך כל הימים, וכל הדיווחים האלה שימשו בהחלט ציונים עבור חיל האוויר. למחרת, בתאריך שביעי לשישי, הועליתי לתצפית אוויר לפי פקודת המט"פ לגזרה הצפונית, ונדרשתי להשיג מטרת אויב 8169א שהייתה חדשה בגזרה. נעזרתי על ידי סייר אוויר סגן יהודה לאתרה. וברגע שגיליתי אותה, קיבלתי את גדוד 871, הוצאתי פקודה והתחלתי לטווח אותה על ידי מטחים סוללתיים. לאחר שלושה תיקונים, המטח פגע במטרה ויכולתי לבכות על איש לתכלית. המשכתי לחפש תעסוקה נוספת, ביקשתי לקבל הוראות מהמט"פ. לאחר בקשות רבות, הוא פקד עליי לרדת לדרום כנרת. התקשרתי עם מפקד סיוע של חטיבה 2. מפקד סיוע רב סרן רובין הודיע לי בהלכות שהסוללה באזור פיק מפגיזה כל הזמן את היישובים ומבקש שאני אאתר אותה ואשתק אותה. תשובתי הייתה קצרה שלי ידוע היכן נמצאת המטרה שיקצה לי רק סוללת, סוללה שלנו ואני אעסיק uh, אותה. מסיוריי הקודמים הכרתי את המטרה ויכולתי ישר לעבור להסקתה. תוך שניות קיבלתי סוללה מגדוד 871, פקדתי נתונים, הסוללה הודיעה מוכן. נתתי לה פקודת אש והפגז ראשון פגע במטרה. ישר עברתי לאש לתכלית. הפגיעות היו מצוינות. כדאי לציין שלאחר העסקת המטרה נכנסה על אותה מטה רביעיית מטוסים שלנו, ש... גם היא העסיקה אותה, אם כי הפגיעות לא היו הכי טובות. פצצה אחת פגעה ישר בסוללה שהיא הייתה הפצצה האחרונה. בתאריך תשיעי לשישי הועליתי לתצפית אוויר לפי פקודת המט"פ, בעת שפיקוד צפון תקף את הרמה הסורית. כל הפעולות שביצעתי עד עכשיו היו תוך חילופי אש ארטילריים בין הסורים ובינינו. ועכשיו התחיל, התחיל פיקוד צפון לתקוף את הרמה הסורית. ניתנה לי פקודה לעבור לרשת סיוע של חטיבה אחת. התקשרתי עם מפקד הסיוע, סגן אלוף אשת, ושאלתי במה אוכל לעזור. תשובתו הייתה שכוחותינו המרוכזים באזור גבעת האם מופגזים על ידי ארטילריית אויב וגורמים לנו אבדות. אגב, ראיתי זאת גם מלמעלה. לקח לי מספר דקות עד שאיתרתי את מקור האש. וברגע זה, לפי הקצאת מפקד הסיוע, קיבלתי סוללה מגדוד 334 ופקדתי עליה להשיג את המטרה. לאחר תיקון אחד הסוללה הייתה במטרה, באזור בניאס. פקדתי על אש לתכלית, והאש שותקה. לאחר זאת ראיתי שלושה טנקים המוצבים על מוצב תל אל-חמרה יורים על אזור גבעת האם. פקדתי על אותה הסוללה להשיג את מחלקת הטנקים. לאחר ארבע תיקונים הסוללה הייתה במטרה. פקדתי על אש לתכלית, הפגיעות היו מצוינות ושרפו ממש את הטנקים בעזרת תחמושת זרחן. את מחלקת הטנקים העסקתי כארבעים דקות כי הם ירו כל הזמן וסיכנו את הצלחת כוחותינו בתקיפת היעדים. מרגע זה לא הייתה כל הפרעה מצד הארטילריה של האויב לכוחות חטיבה אחת לתקוף את היעדים. בתאריך עשירי לשישי הועליתי לתצפית אוויר לפי הפקודה ונאמר לי להופיע ברשת סיוע של חטיבה שלושים ושבע בעת שהיא עמדה לתקוף את כפר קנאבה והמוצבים המזרחיים מהכבר השולטים על ציר הכביש. הופעתי ברשת הסיוע, התקשרתי עם סגן אלוף ירקוני חיים ושאלתי במה אוכל לעזור? תשובתו הייתה שאין לו תצפית קרקעית על שלושת המטרות שציינתי, וביקש אותי שתווח אותם עם גדודים 828-871-827. שלושת הגדודים הופיעו מיד ברשת. ציינתי את המטרות. כבר קנאבה, מטרה מספר 8133 ו-8114. תוך מספר דקות, טובחו שלושת המטרות בזה אחר זה. סיימתי את תפקידי כמת"צ אוויר בשלב זה. עכשיו הסיפור שני שנוגע כללית לגדות. קודם כל, מצב הגדות היה כדלקמן לפני התחלת תקופת המתח. הגדות לא, כולו לא היה במחנה, היה נמצא בתעסוקה מבצעית במטחים, חותמת ומצפה רימון. כשהתחילה תקופת המתח והכוננות, קיבלתי פקודה במועצי שבת שהגדות יוחלף מהמתקנים ואני רשאי לגייס את השלמת המילואים. התחלנו לגייס את השלמת המילואים ועד למחרת, שבת בצהריים, הסוללה הייתה מוכנה עמוסה לצאת למלחמה. הגדות הגיע ביום ראשון לפנות בוקר מהמתקנים והתחיל בהעמסה. Uh, במקביל קיבלתי פקודה במועצי שבת uh, להתכונן להסבת הגדוד ל-155 מילימטר. באותו לילה קיבלתי גם פקודה למשוך מיידית 11 תותחים שהם לא כשרים לירי להתחלת האימון. יתר התותחים, שאם יהיו כשרים, החימוש יכין אותם וימסור אותם לגדוד עד ליציאה תוך שבועיים ימים. למחרת בבוקר, תוך המסת הגדוד על הכלים הישנים שהם 25 פאונד, הרכבנו תוכנית ועשינו אה, אה, תוכנית אימונים להסבת הגדוד. באותו זמן הייתה לנו בגדוד סוללת טירונים שהתאמנה על 25 ניטרות, הפסקנו לה את האימון ולמחרת ביום ראשון ישר התחילו להתאמן על מאה חמישים וחמש. בגדוד היו מעטים שהכירו את הכלי. אני אישית הכרתי, היה עוד רב סמל אחד, אוחיון, שהכיר טוב את הכלי. קיבלנו גם עזרה מבסיס הדרכה תשע במדריך נוסף, וקיבלנו גם את סרן ורדי מבת תשע, שתפקידו היה, הייתה, טעות שתפקידו היה להכין את ה... קצינים ואת המשנים טכניים מבחינה טכנית לקראת הפעלת הכלים החדשים. נתנו לי שבועיים ימים להיות מוכן כגדוד בינוני. לאחר שהתחלנו להתאמן ראיתי שניתן לעשות זאת בהרבה פחות ימים. התוכנית התחילה לרוץ, קיבלנו הוראה להסב את כולם, כולל את המילואים, ואז התחלנו להתאמן, ובמשך שלושה ימים ראיתי שאפשר לצאת לירי. הוצאנו את הגדוד ביום חמישי של השבוע לשדה, ביצענו פעמיים ירי ושתי פריסות, כמובן תוך כדי הירי הזה, ומרגע זה הכרזנו על עצמנו כגדוד בינוני 155 מילימטר. למחרת ביום שישי קיבלתי פקודה לנוע לשטח כינוס באזור בית קשת ולהמתין. למחרת, בשבת, נתקבלה פקודה לפרוס פריסה מבצעית באזור כבר הנשיא. נענו בלילה, עברנו את טבריה, ראש פינה, נכנסנו לעמדה. פרסנו את הגדות, קיבלנו גם uh, צמא, ציות הנדסי, והתחלנו להתחפר. הגדוד במשך הלילה נכנס כולו לאדמה, כולל התחמושת, אנשים, מפיקים, מנה, לא ראו כלי רכב אחד מעל הקרקע. מיום ראשון התחילה ההמתנה, כולנו היינו מתוחים וחיכינו לפקודות, לא ידענו מה יהיה. קיבלנו פקודה שיש להתכונן לשבועיים ימים ויש לשמור על מורל החיילים ולעשות את המקסימום שהמתח לא ירד. הרכבנו תוכנית אימונים והתחלנו להעסיק את החיילים בסדר יום רגיל, כפי שהיינו נוהגים לעשות זאת בגדות, תוך השכמה, אימון גופני, מסדרים, לאחר זאת טסח, -טס -טס עשינו uh, את המקסימום על מנת שאנשים uh, לא יהיה להם זמן לחשוב. עסקנו גם בהסברה, הופעות להקות צבאיות, והמורל נשמר יפה. כמובן שכולנו היינו דרוכים וציפינו ליום המחר, לא ידענו מה הוא יביא. בתאריך רביעי לחודש, בתאריך רביעי לשישי, קיבלתי פקודת התראה שיש לחכות להתפתחויות למחרת בבוקר. נתתי הוראות אחרונות בגדוד, וידאתי שאחרון החיילים יש לו שוחה אישית בעת הפגזה שיוכל להיכנס לשמה. נתתי הוראה לסמגת לעשות ביקורת אחרונה, מתותח לתותח, ממפיק למפיק, וכמובן שכל זה בוצע. בחמישי לחודש פרצה המלחמה והגדוד התחיל לפעול, העסיק סוללות אויב מספר והיו לו הצלחות מצוינות, הפגיעות היו מצוינות, קצב אש היה טוב מאוד, אנשים עבדו יוצא מן הכלל. בתאריך תשיעי לחודש, כאשר פיקוד צפון התחיל במתקפתו, קיבל הגדוד אש נס תוך כדי העסקת מטרות. הגדוד צייעה לחטיבה 3 בתקיפת המוצבים ג'לבינה, דרדרה, תל הלל וכהלאה. תוך כדי העסקת המטרות האלה הונחתה אש נש חזקה על הגדוד והיה לנו הרוג חמישה פצועים. האש לא נפסקה לאף רגע. כדאי לציין שמפקד צוות שצוותו נפגע, נפגע בשני רגליו, הגיש עזרה לכל אנשי הצוות שנפגעו, הפינוי היה מהיר והאש היא נמשכה, הסמג"ט אילתר מיד צוות נוסף וכל 12 תותחים פעלו כרגיל. עוד כדאי לציין תופעות שהיו תוך כדי ההפגזה. בסוללה אחת היה חסר לנו חנה והיו צריכים להעביר מסוללה שנייה. תוך כדי האש העבירו את החנה לסוללה שהיו צריכים לתת לה את זה. האנשים רצו באמצע הפגזה לקראת הרכב והורידו את הכנה על מנת שיוכלו להמשיך להשיג את המטרות. והאש הייתה אה, חשובה מאוד כי לכוחות המסתערים היו הרבה נפגעים ואסור היה לאפשר לאויב לפעול בצורה רגילה. סך הכל, במשך כל המלחמה הזו, הגדוד העסיק 21 מטרות וירה בסביבות 1,350 פגז, שלגבי תותח 155 או כלים מסוג זה, זו כמות רצינית ביותר. לאחר זאת, קיבלנו פקודה, לאחר שכוחותינו עלו לרמה, לפרוס באזור הליקה. לחפות על כיבוש קונטרה. בהמשך כבר לא היינו צריכים לראות. נתקבלה פקודה נוספת לפרוס כשני קילומטר לפני קונטרה, גם משם לא ירינו, ולאחר זאת פרסנו בקונטרה, במקום שאנחנו נמצאים היום, ועונים על כל בעיות הגזרה במידה שהגדוד יידרש לפעול.